למצוא בכל מקום 10 אגורות. 90, 40, 50. איפה אני עוד יכולה למצוא? ברחוב. ברחוב. איפה עוד? במזרקות, יופי. מתחת לשפה. וואו. מתחת למחמת כביסה של אבא או אמא נופל כסף מהכיס. אפשר למצוא בבית של השכנים שעולים למעלה ולגנוב להם כסף מהשפות. אוי אוי אוי. יום שלישי בשבוע שעבר היה יום מיוחד בבית הספר גבריאלי בתל אביב. אז אתם הבאתם 10 אגורות ויש לנו פרויקט מדהים שקוראים לו האוצר האבוד. אחרי שבועות של עבודה, פרויקט האוצר האבוד בבית הספר הגיע לנקודת השיא שלו. ומי שאשמה בסיפור הזה היא ענבל בוסיבה והילדים שלה. אני יושבת עם הילדים, ואני לא זוכרת, הם שיחקו עם איזה 10 אגורות, וחזרנו הביתה, ואמרתי, תקשיב, בוא נספור, בוא נראה מה יש פה, והיה כמעט 300 שקל. אמרתי, אוקיי, רגע, שנייה, אני עושה רגע חישוב בראש, אני הכי גרועה במספרים. מיליון בתי אב, 300 מיליון שקל. 300 מיליון שקל שהם תקועים לאנשים בבתים, זה לא יכול להיות. אבל מה זה 10 אגורות? מה זה? האם זה יותר גדול משקל או יותר קטן משקל? יותר קטן! מי אומר יותר גדול? להרים יד. מי אומר יותר קטן? איזה כיתה חכמה, והכי חשוב מורה חכמה יש לך. לא סתם אספנו 10 אגורות, אלא למטרה טובה. אנחנו עכשיו תורמים כסף לאגודה גדולה, ובעזרת 10 אגורות, שזה משהו מאוד קטן, אנחנו נצליח להגיע לדברים נפלאים. במשך שבועות, ילדי כל הכיתות בבית הספר גבריאלי הביאו לכיתה שלהם כל יום עוד כמה מטבעות של 10 אגורות שהם מצאו. כי מי שלא מרים 10 אגורות, לא שווה 10 אגורות. אז שאני אבין, את התקשרת לבנק ישראל? כן. אנשים נורמטיביים לא עושים את זה. אני לוקחת את זה בתור מחמאה. את התקשרת לבנק ישראל ואמרת, תקשיב, יש מלא מלא כסף בנתן. תקשיבו, אני רוצה פגישה, יש לי רעיון לפרויקט, אז קראתי לו מטבע הזהב. אוקיי, אוקיי. אז אומרים, יש לנו פה, there's a crazy lady on the line. הדרך של ענבל להגשים את החלום המשונה שלה לאסוף מטבעות של עשרות אגורות לא הייתה פשוטה. נסעת לירושלים? לא, לא, זה בתל אביב, מחלקת המטבע. נכון, מחלקת המטבע. ישב שם בן אדם ממש ממש מקסים, אמר, תקשיבי, זה נכון. יש בין 60 ל-150 מיליון שקל בעשרות אגורות שלא במחזור. אנחנו גם קוראים למטבע הזה בבנק ישראל למטבע האבוד. כי על כל 10 שאנחנו מנפיקים, 9 לא חוזרים חזרה למחזור. אמרתי, Oh my God, זה כאילו... It's karma. אנחנו עושים את זה, בוא נעשה את זה. ואומר, אני לא ממש יכול. את צריכה לגשת עם זה לבנקים, אין לי אפשרות. אמרתי לו, סבבה. תודה. הלכתי לבנקים, וחלק לא ענו לי, חלק אמרו, וואו, מדהים, בואו ניפגש. ואז אמרו, עשרות מיליונים? זה מדהים, אבל אין איפה את רוצה, מה? אמרתי, אני לא יודעת, זה לא הכסף שלי, כאילו, יש את הכסף הזה. זה מאוד בעייתי, וגם אם נרצה, תפעולית זה נורא נורא יקר. הלוואי שהיינו יכולים לעשות יותר. אתם באירוע השיא שלנו. יאללה, מעולה, מחיאות כפיים. זה לקח בערך שנה לפצח את זה לוגיסטי. הבעיה זה המשקל, כי מטבע שוקל 4 גרם, פסק כזה של 200 שקל, ילדים לא יכולים להרים אותו. מי מטפל בכל הנושא של המזומנים? הברינקס. וכשהגעתי לברינקס, פגשתי שם את רפי חדד, סמנכ"ל שיווק. הוא כזה צופיפניק בנשמתו, ואיש מאוד מאוד ערכי. והוא אמר, מדהים. Let's do it. תראו איזה יופי, מה אתם אומרים? יש לנו כאן אוצר? זה פשוט התחבר לנו. הילדים הלכו הביתה והתחילו להביא את הכסף, הבינו את החשיבות של הדבר הזה. אפילו נוצרה איזה מין תחרות קטנה בין הכיתות, ולאט לאט הקופסאות בכיתות התמלאו. בעסקים האלה, במצטבר, יש עשרות אלפי מטבעות של 10 אגורות. נניח 50 אלף מטבעות שמהווים יחד 5,000 שקלים. אם הילדים היו לוקחים אותם לבנק, גם היה נשבר להם הגב, וגם הם היו מגלים שהבנק לוקח עמלה של 2.5 שקלים על כל 100 מטבעות. על 50 אלף מטבעות הבנק היה גובה 1,250 שקלים, שהם עמלה של 25% מכלל הסכום. זה פסיכי. וממה התחיל האוצר שלנו? מ-10 אגורות! המטבע הנפוץ ביותר בישראל הוא המטבע של 10 אגורות. יש יותר ממיליארד וחצי כמוהו שמסתובבים כאן איפשהו. ופעם אחרונה מחיאות כפיים לכם!
זה מטורף, אנחנו עושים את זה, עושים את זה, עוסקים את כל עשרות אגורות האלה ומעבירים אותם לעמותות שצריכות אותם. מלמדים ילדים על לראות את המובן מאליו, לא בתור מובן מאליו, את השפע העודף הזה, בתור משהו שיכול לעזור לנזקקים, לבעלי חיים. הילדים למדו שדרך הביחד, שיתוף הפעולה, בעצם דבר שהוא לכאורה חסר ערך, הופך להיות בעל משמעות. הילדים נתנו משמעות לדבר הזה. איך הצלחתי להיכנס למשרד החינוך? לא הצלחתי להיכנס למשרד החינוך. זה לא קורה דרך משרד החינוך. אני עוד, אני אגיד לך שזה יקרה. אז איך זה קורה? כרגע פונים אלינו בתי ספר, ואנחנו פונים לבתי ספר, עיריות. כמה בתי ספר כבר? עד עכשיו כמעט 500 בתי ספר. בכל הארץ, גם בכפרים צ'רקסיים, גם באילת ובקיבוצים, פנו אלינו מהפזורה הבדואית, מהשטחים, אנחנו כזה לא היינו בטוחים שהברינקס מגיעים לשם, מגיעים לשם. ההתארגנות היא פנומנלית, מקבלים ערכות מוכנות עם ערכי שיעור, כל מה שצריך לעשות זה לתת כמה מילים על הפרויקט, על החשיבות שלו, והעבודה כבר עושה את שלה, באמת, לקחת ולעשות. אחרי שהילדים הניחו את כל שקי הכסף מכל הכיתות במסעית, העובדים של ברינקס לקחו את האוצר האבוד אל מרכז המזומנים של החברה. אנחנו נמצאים בממז המטבעות, מרכז המזומנים של המטבעות של ברינקס ישראל. אנחנו ברגע שהכסף של הילדים מגיע, מכניסים אותו בעצם למכונות, לבדוק מה אפשר להחזיר למשק לפעילות סדירה, ומה כבר לא יכול לחזור לפעילות סדירה במשק. המכונה בעצם אוספת את הגלילים, סדרת אותם יפה, ומציעה אותם חזרה למשק. מה המכונה הזאת עושה? המכונה הזאת בעצם מטייבת וסופרת את הכסף. בפועל אתה שופך לכאן את המטבעות, המכונה יכולה לבדוק את טיב המטבע, במקביל היא גם סופרת אותו, היא ממיינת אותו לפי האריך, וסוכמת את סך הכסף שהכנסת. וכמובן שהכל קורה בזכות עיגול לטובה, כי הברינקס לוקחים את הכסף עצמו, אבל הם משגרים אותו לחשבון בעיגול לטובה, שהוא בעצם כמו מסלקה של מאות עמותות. כל עמותה שבית ספר או כיתה בוחרים, זה מגיע ישירות אליה לחשבון הבנק. זה מנותב ישירות לעמותה אותה בית הספר בחר. במספרים דיגיטליים, לא במטבעות. במספרים דיגיטליים. זה היופי שלנו, שאנחנו מצליחים להפוך את המזומן לדיגיטלי. יש לך הערכה כמה יהיו בעסקים האלה? אני מאמין כ-7,000 שקל. בסופו של דבר, הילדים מבית הספר גבריאלי הצליחו לאסוף יותר כסף, אפילו ממה שרפי חדד מברינקס העריך. תודה רבה, בבקשה. למעשה, הם שברו את השיא לבית ספר בודד. 7,665, מדהים. וזה החלק היפה בסיפור הזה. מי שלא מרים 10 אגורות אולי לא שווה 10 אגורות, אבל מי שכן מרים ואוסף מטבע למטבע, הצליח להיות שווה הרבה מאוד כסף שעוזר להרבה מאוד אנשים. כמה כסף אספתם עד עכשיו? רבע מיליון, קצת יותר אפילו, כן. אספתם רבע מיליון שקל? בעשרות אגורות.